Shnizel Productions. Acolo culam ca Shnizel Productions, sunt Evgeny. Ani Lior. Ok. ו... אני דימה. אני רון, וזה דימה, זה שמולי עכשיו. כן. אוקיי, אז אנחנו היום מצלמים על משחק שהוא בחינם, ויבגני יסביר לכם עליו. אז סוף גני? סוף הגעתי. למשחק קוראים Insurgency, זה בעצם מוד למנוע סורס, ומשחק יריות נחמד מאוד. פאק, אני תקוע. אני גם אני. המשחק בחינם. המשחק הוא בחינם. כיפי מאוד. אפשר להגיד, המשחק פועל בעצם כמו הארדקור, ש... הארדקור רציני. הארדקור רציני, אתם לא יודעים איפה פגעו בכם, אתם לא יודעים איך פגעו בכם, כמה הזיקו לכם. ואפילו כשאתם הורגים זה רק כותב בצ'אט בצד ולא באמצע המסך כמו Call of Duty נגיד. ונגיד... רק בשרתים מסוימים זה ראשכם. ממש רציני, היריות ממש מדויקות ועוצמתיות, לדוגמה הרגתי את ליאור עכשיו בשתי יריות. אפשר להרוג במכה אחת בחזה. בקיצור, הפיזיקה של המשחק היא ממש טובה. כן, ממש כיפי, ממש מצוין. וזה סאונד של משהו נופל. מאיפשהו. בוא תזרוק רימון שיראו איך זה נראה. אז בעיקרון אתם צריכים... יש שני מודים למשחק, כלומר שני סוגי קרב. לא, אוקיי. שתי סוגי קרב. כבישת נקודות ומשהו כמו רש בבטלפילד. קוראים לזה פוש פה. אז יש את פוש ויש את הבטל. בפוש אתם צריכים בעצם לכבוש נקודות והקבוצה הנגדית צריכה להגן עליה, שבדרך כלל הקבוצה המגינה היא הערבים, ולאור הרגע הדימה. לא, לפני זה הפוך. זאת הייתה עוד דוגמה. ובבטל זה בעצם לכבוש כמה שיותר משני הצדדים. אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה עם אבגני כובשים את הנקודה. פה זה פוש. ויש שני חצים שמראים בעצם כמה אנשים כובשים את הנקודה עכשיו. שזה שתיים. אז אני אומר שאפשר להתחיל משחק קטן? כן. אפשר להתחיל משחק. אוקיי, אבגני. אז בואו נתחיל משחק, אני מת כי אבגני ניצל את השאלה שלי בשביל להרוג אותו. Hell yeah. אנחנו כרגע רק 4 שחקנים בסך הכל, אבל בשרת מופצץ של 27 שחקנים זה ממש ממש כיף. בכללי הקהילה, היי קהילה לא ממש גדולה, אבל עדיין הסרברים איכותיים יחסית. יש פה שיתוף פעולה יותר מכל משחק אחר. עצם זה גם שיש כמות מוגבלת של קלאסים לכל סקוואד, מאפשר שיתוף פעולה. וזהו, המשחק הזה זה בעיקר שיתוף פעולה. כן. נגיד אחד מחפה על השני כשהוא כובש נקודה כמו שאנחנו עכשיו עושים. לדוגמה, זה המניו של איך שאתם מזדמנים. יש פה את הקבוצה האמריקאית והקבוצה הערבית. אז... הטרוריסטים. כן, הטרוריסטים. אני בקבוצה האמריקאית, סרג'נט שיש לו נשק M16. יש פה עוד כל מיני סופורס שיש לו משינגן, רייפלמן שזה M16 רגיל. הקפצת אותי עכשיו. בואו נראה. סקוואד 2, יש פה מרקסמן שזה בעצם סנייפר, גרנדיאן ואנג'יניר. כך ש... אך, דימה הוריד אותי. אני עכשיו בחרתי מרקסמן, אל תרגו אותי שנייה, אני... אבגני, בוא אליי ו... אנחנו לא משחקון קטן, אי אפשר ככה לקבל פתאום גוד מול זיור, אני רואה אותך, אני רואה אותך. סבבה, יודע מה, אין בעיה. אני רואה את המצלמה של לירו עכשיו, איך שהוא מסתכל. הוא סנייפר. הנה, וזה הסנייפר. תכוון מהר? כן. זה הכוונת, הכוונת ממש נחמדה. ככה זה נראה, וזה גם לא כל המסך, כמו שאתם רואים, זה רק חלק. כבר הופעתי. אוקיי. אבל זה לא כל המסך. פה הם משחקים מסוימים. נו באמת. איפה דימה? תמשיכו לשחק כרגיל. כן, תמשיכו לשחק. מציע לכם להוריד. המשחק הוא Insurgency, כמו שאמרתי, רון, אתה ממש עלוב. אני לחצתי, וזה יראה לי יריעה אחת. זה כאילו על מוד יריעה יריעה. טבח. ואני כל הגשר רצתי אחריך. אז למה לא הרגת אותי? ואני הורדתי אותך עכשיו דימה. אחריך. ליאור בא מהגשר. כן. וגיקרון זה משחק מצוין. אולי אפשר לראות את זה במפה עם 4 שחקנים, אבל
כשתהיו בשרת מלא תבינו עד כמה המשחק הזה מציאות. במיוחד כשמשחקים עם חברים וזה, זה בכלל ממש כיפי. נהנה ביותר. משחק מצוין, קהילה ממש טובה, יש פה קהילה מצוינת, יש גם קהילה די גדולה בישראל. אנחנו, כל סרבר שאנחנו נכנסים אליו אנחנו רואים הרבה ישראלים בפנים. לא, שזה קצת אגזם. אני אומר לך בקושי יש ישראלים. למה בקושי יש ישראלים? אנחנו כל סרבר שאנחנו נכנסים אליו אנחנו רואים איזה ישראלי אחד אחד. הוריד אותי, מי הוריד אותי? מה שכן, יש פה הרבה צרפתים ורוסים, אני זוכר. כן. זה מה שהכי קשה, לאמריקאים הכי קשה. צריכים לכבוש והם לא יודעים איפה יירו בהם. בגלל זה כיף יותר לשחק כשיש הרבה אנשים ולא קצת. יש הרבה אנשים? וואי, מאיפה? תכננים מתקפות טובות? בדיוק, ככה המשחק אתה הולך הולך מת. אתה לא יודע מאיפה זה יגיע אליך. אבל את האמת, זה כל הכיף במשחק שאתה לא יודע מאיפה זה. זה כיף לעשות את זה לאנשים אחרים. זה בכלל. בום! You are dead. Dima locations? No, I'm not. לא, אני לא עושה אותה שאלה, אני... וזה כן שאלה. נו, וואי. אתה עצמי ירדים. אך! עכשיו Dima מת. תוחכם. שזה היה הדשוט. טוב, גני. נראה לי זהו. אתה זורק רימון, מה אתה דפוק רון? מאחוריך, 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 מאחוריך. אין מה עוד לצלם. מאחוריך, איזה דפוק אתה. איזה דפוק. מה אתה רציני? לא אומר לך מאחוריך. לא מאחוריך, אין שם... לא היה שם כלום. הייתי מאחוריך. נו, בא לך מאחורה. השתקלתי מכל הכיוונים, לא היה שם אף אחד. איזה עיוור אתה, רון. רק לי חופרים בסקייפ? כן. כן. אז אני אחבוש את הנקודה הזאת, ובעצם זהו. משחק מאוד כיפי, שווה לנסות. שם שלו Insurgency. בלי ליאור, אבל עכשיו... אפשר למצוא אותו חינם להורדה בסטים. כל עוד יש לכם משחק עם מנוע סורס מותקן, שהוא לא פורטל פרסט סלייס, שזה הדומה של פורטל אחד. אם יש לכם בעצם טיר פורטל 2, זה כבר נחשב כמנוע סורס, והמשחק הוא חינמי. אז כך שהוא המשחק הזה כנראה לגמרי בחינם. כן, לגמרי בחינם, לא כמו שהיה מגודם. דרך אגב, אבגני, אבל השם עכשיו השתנה, מ-Insurgency למשהו ארוך יותר. לא, לא, זה פשוט Insurgency. תמיד היה ככה, יואו, פשוט לא שם לב לזה, כי הוא גאון. וואו, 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 וואו. איפה זה הגיע? מאחורה. איפה? הופה. הל יא. אני ניסיתי לעשות לכם נונסקופ, ניסיתי לעשות לכם נונסקופ, זאת הייתה טעות שלי. אתה מאפן בזה, אז... פה נונסקופ לא שווה בכלל. נכון. ב-Insurgency. טוב, אז זהו חבר'ה, זה המשחק בעצם. כן. ליאור, איפה אתה? סתם מטייל. איפה? פה בחלון. פה בחלון. עוזר לי מאוד. פה בחלון. אתה יודע כמה חלונים, חלונות יכולתי לספור עכשיו? חלונים? חלונים. כן, חלונים. יכול לספור. אני יכול לספור חלונים. חלונים. אך, דימה, הוריד אותי. אימא. טוב, ראיתי את ההורדה המצוינת הזאת. אז... אבגני, זהו. כן. אז יאללה, ביי.